Non ti fidare d'un bacio a mezzanotte. שלום לכם. בשנים האחרונות אנו עדים למהפכת השתלים. ההתקדמות הטכנולוגית מאפשרת לרופאי השיניים לשקם את התפקוד והאסתטיקה באמצעות שתלים ושיטות חדשניות לטיפול במחלות חניכיים. שלום לדוקטור גורדון, מומחה לשיקום הפה. שלום. מה זה בעצם שיקום הפה? שיקום הפה זה תחום ברפואת שיניים שעוסק בשיקום ואסתטיקה של כל מערכת השיניים. החל מהשן הבודדת וכלה בשיקום של פה נרחב מחוסר שיניים. איזה טיפולים נכללים בשיקום הפה? שיקום הפה נכללים בעצם מגוון הטיפולים שכולם מכירים אצל כל רופאי השיניים. החל מהשחזור של השן הרגילה, בהמשך כתר על שן רגילה, טיפולים אסתטיים כמו הלבנות שיניים וציפויים, וכלה בטיפולים מורכבים יותר של חוסר שיניים נרחב, שחיקת שיניים נרחבת, בעיות במפרקי הלסת וכדומה, שאז אנחנו משתמשים באמצעים אחרים, לדוגמת קשרים, תותבות, שתלים וכיוצא בזה. ולמה בעצם חשוב ללכת דווקא למומחה? מומחה ברפואת שיניים, מומחה זה מישהו שלמד מעבר ללימודים הרגילים עוד מספר שנים, הידע שלו רב יותר, ההשכלה שלו נרחבת יותר, הניסיון שלו גדול יותר, התחום והידע המקצועי שלו רחב יותר, והוא יכול לכלול את כל המרכיבים שלפעמים את הידע של הרופא השיניים הרגיל לא קיים, והוא רואה את המכלול של כל הבעיות של המטופל. אז ספר לנו מה זה בעצם שתל. שתל בעצם זה איזשהו בורג טיטניום שנועד להשלים שן חסרה. אחרי שרופא השיניים ניסה לשמור את השן והשן עבדה לצערנו, שתל יכול להחליף שן חסרה, הוא איזשהו בורג טיטניום שמוחדר היום ללסת, ועליו משקמים אם באמצעות כתר, אם באמצעות תותבת וכל דבר אחר שניתן לשקם עליו. אז מתי כדאי לשמר את השן ומתי כדאי להחליף אותה בשתל? דבר ראשון, תמיד כדאי לנסות ולשמר את השן. אין כמו שן טבעית בפה של הבן אדם מבחינת התפקוד, מבחינת כל המנגנונים שהם מסביב. אפשר לבצע שחזור של השן, לנסות לשמר אותה, אם באמצעות טיפול שורש וכדומה. אבל יש מקרים שהשן עבודה, עקב הרס חניכיים נרחב, עקב הששת נרחבת, או כל דבר אחר, או פגיעה בעצם התומכת, ואז לילד אין ברירה, אלא אנחנו מאבדים את השן. במצבים כאלה, כשמחוסר ברירה, אנחנו פונים היום בעידן המודרני לביצוע של שתלים, שיכולים לתת לנו מענה מצוין במקום השן החסרה. ואיזה טיפולי שיניים אסתטיים קיימים? טיפולי שיניים אסתטיים מתחילים החל מהטיפולים הכי פשוטים, שזה שחזורים אסתטיים, ציפויי שיניים, עד כלה בהלבנות שיניים, אם זה הלבנות לכל הפה, או הלבנה של שן ספציפית שנעשתה כהה יותר במשך השנים, עד כל דבר אחר שיכול לשמר את האסתטיקה של השיניים. דוקטור דן גורדון, תודה רבה לך. תודה רבה.